עצמה הוכרזה כאחת ההבטחות הגדולות של הכלכלה הישראלית, משווקת המכונית החשמלית חברת Better Place סוף סוף עולה על הכביש. אחרי עיכובים רבים בלוח הזמנים שהחברה הציבה לעצמה, כעת היא התחילה לשווק את המכוניות לקהל הרחב. היעדים השפטניים שהוצבו בתחילה הפכו לצנועים יותר, כ-2,000 מכוניות בשנה הראשונה לפעילות. הבשורה לצרכן, התחייבות למחיר קבוע לקילומטר בתוכנית רב-שנתית. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לשי אגסי, מנכ"ל ומייסד Better Place, שלום. שלום, קרן. שי, אתם מציעים שיטת תמחור חדשה, למה? הגעתם למסקנה שהמחירים הקודמים שלכם היו גבוהים מדי? לא, התמחור הוא פשוט. החלטנו שצריך לעשות את הדברים מאוד פשוטים ושקופים לצרכן. אנחנו בעצם באים ואומרים, מי שרוצה לנסוע במכונית חשמלית, 55 אגורות לקילומטר, לא משנה כמה אנשים באוטו, מהר, לאט, רגל כבדה, רגל איטית, עם מזגן, בלי מזגן. המחיר הוא קבוע וידוע. 55 אגורות לקילומטר בהנחה שקונים חבילת קילומטרים נכבדה מראש, ו-65 אגורות לקילומטר, נכון, אם קונים 1,000 קילומטרים מראש, לעומת כמה היום שאנחנו משלמים על דלק רגיל? תראה, אנחנו משלמים היום בערך 7.5 שקל לליטר, מכונית שנוסעת 1:10 בערך משלמת 75 אגורות, אנחנו צריכים לראות מה יהיה בעוד שבוע. אם דלק עולה ל-8 שקלים, אז זה 80 אגורות. כל שבוע, או כל חודש, ראשון לחודש, אנחנו רואים עוד פעם מחיר שהוא משתנה. פה יודעים שזה קבוע לתמיד. אז בוא ניקח למשל משתמש בינוני, שנוהג 1,200 קילומטרים בחודש. אתה מציע לו חבילה שבערך זולה ב-180 עד 200 שקלים מול מה שהוא משלם היום. לא מדובר בהבדל דרמטי. תראה, יצאנו לרחובות להפגין על הרבה פחות מזה לקוטג', אז בואי נהיה מדויקים. לחסוך 200 שקל מתוך 800 שקל זה עדיין 25% חיסכון. אתה מקבל רכב שהוא משמעותית יותר טוב, הוא נוסע יותר מהר, הוא שקט, הוא לא מזהם את הסביבה, הוא חוסך בדלק לכולנו. אז אתה יודע מה, אתה מדבר על נוחות, בוא נדבר על נוחות. מה עושה למשל מי שאין לו חנייה מסומנת ולא יכול להציב את עמדת הטעינה שלכם? קודם כל, רוב האזרחים היום יש להם, גם אם הם גרים בבית משותף, יש להם את החנייה שיכולה להיות מוקצה להם עם שקע חשמלי על ידה. בערים גדולות יש לנו היום בחניונים מקומות חנייה שהם בכל הערים כבר, במעל 1,500 חניונים שהם נקודות חנייה עם חשמל. האנשים באמת מקבלים יתרון, מכיוון שלאף אחד מאיתנו אין תחנת דלק בבית. ופה, מי שחונה, מתעורר בבוקר לסוללה מלאה, בערב אחרי העבודה עם סוללה מלאה, ונוסע בנוחות בלי צורך לעצור בתחנת דלק. אבל לנסוע מרחקים ארוכים, אם אני רוצה עכשיו לנסוע לאילת או לראש פינה, אני יכולה? את נוסעת היום מתל אביב לאילת, את יכולה להגיע בשתי החלפות. כל החלפה זה פחות מחמש דקות בתחנת ההחלפה. זאת אומרת, זו נסיעה של 350-400 קילומטר עם שתי עצירות לחמש דקות. אם יש לך ילדים בבית, כנראה שעצרת לי יותר מחמש דקות לדברים אחרים. ויש לכם מספיק תחנות לאורך כל הדרך הזאת, מה שאנחנו קוראים מדן ועד אילת? הספקתם לפרוס את זה? אז זה יפה שהשבוע נפתחת התחנה של אילת ונפתחת התחנה במחניים, זה דן ואילת. ויש 40 תחנות שכבר נמצאות בקרקע, כולם כבר נבנו לתוך הקרקע. ציינת שהיה לנו תהליך ארוך, רובו היה לבקש את האישורים המתאימים. אנחנו חיים בעולם שבו צריך טופס 4. ובעצם פרסנו 40 תחנות על כל כביש, בכל מסלול בישראל, כל 40 קילומטר לכל היותר. יש לפחות תחנה אחת. אבל אתה יודע, עדיין מדובר בשיטה הרי שהיא מאוד שונה ממה שהתרגלנו אליה עד היום. ויש תחושה שכל אחד אומר לעצמו, אני לא רוצה להיות הראשון שיתנסה בזה. איך אתה בכל זאת תצליח לעשות את השינוי? קודם כל, היפה זה שכולנו מבינים מה המשמעות של השינוי. בסיכומו של דבר, לישראל, בייחוד, יש אינטרס מאוד מאוד גדול לסיים את עידן הנפט. והשינוי הזה, לא רק שיש לו משמעות גלובלית, יש לו משמעות לנו במזרח התיכון. מה שאנחנו בעצם אומרים לבן אדם, כן. אתה מקבל היום שיטת נהיגה שהיא יותר טובה לך, היא שקטה, היא נוחה, היא הרבה יותר מהירה מבחינת חוויית הנהיגה. וכשמסתכלים עליה בסיכום שנתי, אני למשל נסעתי בערך 9,000 קילומטר בחצי שנה האחרונה. אגב, אבל למה אתם עדיין עם רנו? למה אין עוד יצרניות רכב שנכנסות לתמונה? אנחנו קנינו 100,000 רכבים מרנו. ובהתחלה של אותו תהליך, בעצם באנו ואמרנו, אנחנו נהיה הראשונים בעולם שנגיע לשיווק שהוא מסיבי. 1%, 2%, 3%, 10% מהשוק על רכב חשמלי. צריך לקנות רכב מסוים כדי שיבנו בית חרושת שייצר כמויות כאלו, יוריד את המחיר למחירים האלו, כי אנחנו נותנים מכונית
באיכות מאוד גבוהה, במחיר שהוא מחיר זהה למכוניות הרגילות שאנחנו, משפחתיות הרגילות שאנחנו רואים כאן. כן. ובתהליך הזה עבדנו עם שותף שהוא נפלא, עם רנו. טוב, אז חובת ההוכחה עכשיו עליכם, שי אגסי. תודה. תודה לך. המחירים החדשים של שיחות בחוץ לארץ מהסלולר רק ממחישים את...